חזירים מירושלים ממשיכים ומענים אותי גם עכשיו להנעתם עם התוצרת הכושלת שלהם שהם החדירו לי לגוף, למוח ולגוף. החזירים האלה תקיעות כואבות בעברי הגוף וזמזומים בתוך המוח, מכות חשמל וגם תגובות חשמליות על דברים שאני אומר ועושה. החזירים האלה במקביל לכך שהם עולים ממני שינה, כל השבוע הם נתנו לשאול רק פעם אחת ולפני זה 20 דקות, וגם בזמן הזה הם חשמלו לי את המוח. אני רוצה לישון, הם עולים ממני שינה, חזירים בני חזירות האלה, ומענים אותי להנעתם מסביב לשעון. ועוד פעם אני חוזר על כל הדברים שאמרתי, ועל מילות הגנאי, על מילות הגנאי למיניהם אני חוזר 20 ו-30 פעמים, ימח שמם ושם זכרם, חיות האדם, חיות המין האנושי. אני צריך להיכנס גם לשירותים בגללם בין 5 ל-10 פעמים מאז שהם עשו לי את הניתוח בהדסה עין כרם בירושלים בשנת 2020, כבר יותר מ-3 שנים, כמעט 4 שנים. וכשאני עושה צרכים גם הם עושים עליי ניסויים להנעתם, כולל מכות חשמל, שפעם אחת, גם יותר מפעם אחת, נפלתי והאסלה התברקה. החזירים האלה, זה משעשע אותם הדברים האלה.